שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר, ביוטיוב, בפייסבוק, להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. נמצא איתנו היום עורך דין אביחי בוארון. שלום אביחי. שלום וברכה, צהריים טובים. נציג יהודה ושומרון מטעם הליכוד, מספר 42, אם אני לא טועה. נכון. אוקיי. אז אני רוצה לפתוח בציפיות שלך מהממשלה החדשה. רצינו כבר לראות גורדי שחקים ביהודה ושומרון, או שאפשר עוד לחכות? א', אי אפשר לחכות, אנחנו כבר הרבה שנים רוצים לראות גם גורדי שחקים וגם תפיסת שטח. את יודעת שהציונות אף פעם לא צמחה לגובה, היא יותר האמינה בתפיסת שטח, אז אנחנו רוצים לראות את ממשלת ישראל ומדינת ישראל ויהודים בכלל מתיישבים ומתגוררים ביהודה ושומרון יותר ויותר. אבל את יודעת, אומרים מה ימי חסד, אז אנחנו מבינים שדברים לוקחים זמן, ואנחנו מקווים שבחודשים הקרובים נראה שינוי כיוון ושינוי מגמה בכל מה שקשור להתיישבות הישראלית ביוש. צריך לומר שבממשלה הקודמת, היוצאת, ראינו השתלטות לא מועטה בשטחי C על ידי פלסטינים. אני מבינה שאפילו אישורים שניתנו לבנייה יהודית באיזשהו שלב בוטלו, אבל בנייה פלסטינית התרחבה. בחסות גנץ, הסמן הימני, הילד שקד ואחרים, מה קורה עם המגמה הזו כעת? זהו, אז זאת בדיוק הנקודה שרציתי לגעת בה. מעבר לעשה טוב, יש גם סור מרע. מה שקורה בשנים האחרונות, בחמש השנים האחרונות בעיקר, זאת השתלטות מסיבית של הרשות הפלסטינית, לא רק בשטחי C, אנחנו לא קוראים לזה כבר שטחי C, אנחנו מדברים על השטח הפתוח. פשוט בונים שכונות, ערים, תשתיות, פורסים כבישים בשטחי יהודה ושומרון, בשטחים הפתוחים, ובעצם, על פי דוח משרד המודיעין שאותו יזמנו, והוביל אותו חברי השר אלי כהן, שר החוץ היום. בעצם מדינת ישראל עמדה על זה שהרשות הפלסטינית מנסה ליצור מצב שבו פשוט לפרוס אוכלוסייה מצפון לדרום, מהנגב, מבאר שבע ועד הגליל עד עפולה, רצף של התיישבות ואוכלוסייה פלסטינית ערבית, כדי להתחבר לשטחים בעלי רוב ערבי בתוך מדינת ישראל, אם זה בנגב, בפזורה הבדואית, ואם זה בגליל, בבנייה בוואדי ערה, בוואדי מילק וכולי, בעצם כדי אנחנו ליצור רואים מדינה גם תמונה, אני חושבת, מצפון לירושלים בחיבור עם אזור המעלה, נכון? יש שם איזה רצף שנוצר גם? מה שקורה באזור ירושלים, שהרצף הולך מבית לחם, מזרחית, דרך שכונות מזרח ירושלים, וחובר למעלה לרמאללה ולגרורותיה, אל בירה וכולי, והכל במטרה בעצם לבנות מדינה, לקבוע עובדות בשטח, הם למדו מהטובים ביותר, לבנות מדינה ערבית, בלב מדינת ישראל, וזה קשור גם למלחמות שהיו בשומר חומות, בערים המעורבות, ובעצם לקבוע עובדה בשטח שיש פה מדינת אויב בלב הארץ, ועכשיו לך תתמודד עם זה. והממשלות הקודמות, הממשלה הקודמת, פשוט אפשרה לדבר הזה לקרות, ואפילו נתנה איזה רוח גבית, אני אומר, הארנב הישראלי נרדם, והצו הפלסטיני המשיך להתקדם ולאכול את השטח. צבי יחזקאלי אומר לבלוע את השטח. ואני מאוד מקווה, זה גם מובע בהסכמים הקואליציוניים בין הליכוד לבין הציונות הדתית, שתתנהל מערכה על השטח הפתוח, ולא תתאפשר עוד זליגה של הפלסטינים מאזורי האוכלוסייה שלהם, ובנייה מדינית בשטחים הפתוחים, אלא שיהיה להם בנייה בריבוי טבעי בתוך הערים שלהם, והשטחים הפתוחים או שישארו ריקים, או שכמובן תיבנה שם התיישבות ישראלית. אנחנו צריכים להקים גם יישובים חדשים, ואנחנו מתפללים שזה יקרה, מקווים שזה יקרה, ודוחפים את הממשלה החדשה לעשות את זה בלי לחשוש, בדיוק באותה מסיביות, באותה נחישות, לא מסיביות, הנחישות, שהממשלה באה לעשות את הרפורמה המשפטית, כן. אותה נחישות רשת בהפרחה הישראל, בפריחה הישראלית ביהודה ושומרון, ובמניעה של ההשתלטות הערבית ביהודה ושומרון. אתה מעריך שזה תישאר מן תקווה כמוסה שקטה, או שאתם עומדים לנקוט צעדים אם לא תראו בהקדם צעדים בשטח? תראי, גם כליכודניק אני יכול לומר לך שבליכוד יש רוח גבית מאוד מאוד משמעותית למשימה הלאומית לבנות ביהודה ושומרון ולהגדיל את האוכלוסייה הישראלית ביהודה ושומרון, גם להגדיל את האוכלוסייה וגם לתפוס שטח. גם חברינו בציונות הדתית, אני מדבר על השר בצלאל סמוטריץ', על שותפיו אורית סטרוק והחברים האחרים אופיר סופר, גם הם רוצים
לראות פריחה ישראלית ביהודה ושומרון. אני מאוד מקווה, מתפלל, אגב גם חברינו בש"ס ובאגודה רואים ערך בזה, ואני מאוד מקווה ומתפלל שכשהממשלה כל כך dedicated לסוגיה הזאת וכל כך רוצה בה, היא תקדם אותה. אני מאמין שכך יהיה. אז בוא רגע נקשה. היא אכן dedicated למשימה, אין ספק בכלל, אבל ביידן קצת פחות dedicated. ואם אנחנו ניצבים מולו בלחצים שמדברים איתנו, שצריך להישמע לו כאיראן וכמצבים אחרים, ואנחנו לא באמת יכולים, כי בעל המאה וכל כל יתר הטיעונים, איפה אתה עומד בעניין הזה? תראי, אני חושב שבנימין נתניהו כראש ממשלה בתקופת אובמה, הוכיח את עצמו ביכולת העמידה הישראלית נגד גזרות, נגד ההתיישבות. כשאובמה דיבר על not even one break, אנחנו כבר שכחנו את זה, עמד ראש ממשלה ישראלי נחוש, בנימין נתניהו, ואמר לו, לא יקרה. ובאמת לא קרה, היו תקופות יותר קשות, היו תקופות צפופות, אבל בסופו של דבר ההתיישבות התפתחה, אנחנו מדברים על קרוב לחצי מיליון תושבים היום, צריך גם לשמוח בקיים, קרוב לחצי מיליון תושבים, אנחנו מדברים על התפתחות של תשתיות לא מספיק, מעט מדי, מאוחר מדי, יש המון פקקים והכבישים עמוסים, ויש הרבה מאוד לאן להתרחב ולהתפתח, ובהרבה מצוקות שצריך לטפל בהן, אבל גם ביידן צריך להבין, הצרה שלו זה לא ישראל, והצרה שלו זה לא יהודה ושומרון, ואנחנו צריכים לעמוד נחרצים ולומר את זה אחת ולתמיד, אם אתה מחפש לטפל בבעיות, לך תטפל בבעיות באוקראינה, רוסיה, לך תטפל בבעיות באפגניסטן. אני רק אזכיר לך שאנחנו מספר ימים אחרי דיון במועצת האום, במועצת הביטחון של האום, סליחה, שכל מה שידענה זה לא אוקראינה, לא טרור עולמי, לא רעב קיצוני. כל הדיון במשך שעות היה על איתמר בן גביר, השר איתמר בן גביר שעלה להר הבית. אז כנראה שהתקוות שלנו לגבי... אנחנו שמחים שהשר איתמר בן גביר עלה להר הבית, ולא יכולים לחיות עם המציאות של יהודי. אני לא נכנס עכשיו לסוגיה של עלייה להר הבית, כן או לא, הסוגיה ההלכתית, אבל אני לא נכנסת לסוגיה ההלכתית כרגע, אני מדברת באמירה המדינית. אני מדבר גם על האמירה המדינית וגם על האמירה העקרונית ברמת זכויות פרט של יהודי שרוצה להתפלל בכל מקום, לא יכול להיות שגורם בלב מדינת ישראל, גורם זר ימנע את זה ממנו, על זה אני מדבר, ובהקשר הזה את צודקת, אני ממשיך את דברייך, תתעסק, אל תתעסק בסוגיות איזוטריות, תתעסק באיראן, שזו סוגיה שמאיימת על שלום העולם. זאת הסוגיה שצריך להתעסק בה. העניין הוא שבעניין על... איראן, אנחנו הרי המטרה הראשונה של איראן, ואם אנחנו צריכים לשמור על יחסים טובים עם ארצות הברית בסוגיה הזו, ולא לשכוח את סוריה שנושפת עם רוסיה, וכל הקשרים המסובכים האלה שמעמידים אותנו באמת במצב רגיש מאוד, כמה אנחנו צריכים לא לגלות גמישות, או כן בעצם? אנחנו לא צריכים לגלות גמישות ביחס לערכי חיינו. ככל שנגלה גמישות, אנחנו נזמין לחץ. אין גמישות בכך שאנחנו יהודים ששומרים תורה ומצוות, או שנאמנים לערכי היהדות. אין גמישות ביחס לזה שעם ישראל חזר למולדתו, ולא צריכה להיות גמישות ביחס לזכויותינו הלאומיות והפרטיות בארץ ישראל. לא צריכה להיות גמישות עם הדבר הזה. וגם ביידן צריך לדעת, יש פה, אפילו בעיניים בינלאומיות, יש פה שטח שהוא נתון במחלוקת בין עם ישראל לבין ערביי ארץ ישראל. וצריך גם לשים את הקונטקסט, את הדבר, את הסוגיה הזאת בקונטקסט הנכון. המאבק הוא בין ערביי ארץ ישראל לבין עם ישראל שחוזר לארצו. ואתה אל תעמוד לצד אלו או תנקוט עמדה ותבין שלישראל יש פה צרכים, צרכים לאומיים, צרכים ביטחוניים, יש פה סוגיה ביטחונית. והיא לא מתכוונת לוותר על הצרכים האלה ועל הרצונות האלה. עם ישראל לא מוותר, לא מתכוון לוותר על ערכי חייו. יכלנו לא להיות פה. וביידן מכיר את סיפור אוגנדה. אבל בחרנו להיות פה ואנחנו פה במלוא עוצמתנו. ולא נתכופף בפני איזשהו סירוב או איזושהי התנגדות לממש את זכותנו הלאומית והפרטית לגור בכל חבל מחבלי ארץ ישראל. ביידן יודע את זה. וכמו שאנחנו לא מונעים או לא מביעים את התנגדותנו למגורים של אזרח אמריקאי כזה או אחר, למגורים בשטח כזה או אחר בארצות הברית, או באירופה, או בכל מקום אחר בעולם, גם פה בארצנו, יהודים יגורו בכל מקום, נבנה בכל מקום, נתפתח בכל מקום, זו ארצנו. אם נתכופף בפני הדבר הזה ונתגמש בפני הדבר הזה, תבוא גם התגמשות בנגב והתגמשות בגליל, וכזאת לא תהיה.